הכי עוצמתיים בתורה חווה הנביא משה רבנו כשהוא פוגש את מלאך אדוני בסנה הבוער, ומלאך אדוני אומר לו, לך לעם ישראל ותגיד להם שבאת לגאול אותם, להוציא אותם מהעבדות. ומשה אומר לו, אני אלך אליהם, מה אני אגיד להם, מי אתה? הם לא יאמינו לי, זה עם של עבדים. ואז אלוהים פונה אליו ואומר לו, לך אליהם ואמור להם, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב שלח אותי אליכם. זהו שמי וזה זכרי לדור ודור. הקדוש ברוך הוא מבקש ממנו בעצם, לך לעם ישראל ותזכיר להם מי הם, כי הם שכחו מי הם. ובאמת אחרי שמשה גואל את ישראל והוא הולך איתם 40 שנה במדבר, בסוף המסע הזה, כשהקדוש ברוך הוא מסרב שהוא ייכנס לארץ כנען, הוא עומד בפניהם והוא מקריא בפניהם את שירת האזינו האדירה, אחת השירות הכי עוצמתיות. אז הנה לכם שירת האזינו בעברית עתיקה. Thank you.
ברע תשמע הארס המריבי יערוף כמתר לקאי כי אז על קטל אמירתי כשיר עם על הדישה וקרביבים עלי אשר כי יפ שם שם היקרא ובוגד על אלוהינו עשותה ממפעלו כי קלדר אגו משפס אל אמונה וינול צדק הוא ישר אהוב